שלום, ערב טוב. היא בת 48. היא נולדה בירושלים, אם ל3 ילדים. היא כמעט דוברת ארמית. היא החוקרת היחידה שאנחנו מכירים, שיודעת בדיוק מה זה נשדידן, לא הלהקה. היא חקרה את תולדות יהודי אורמיה, עיר מחוז על גבול איראן וטורקיה. נשדידן הם מכנים את קהילתם, ואחרי שנים של תחקיר היא כתבה עליהם ספר, אלמוס. אורה יעקבי, ערב טוב. ערב טוב. מה זה? על מה מדובר כאן? מי זו קבוצת האנשים הזו? מדובר בעצם על קהילה יהודית די קטנה שישבה בעיר שנקראת אורמיה, כמו שאמרת, שהיא היום נמצאת בתוך איראן, על גבול טורקיה. קהילה שישבה שם במשך הרבה מאוד שנים. מאז מתי? מאז כנראה כבר אחרי בית ראשון, בגלות אשור הגיעו לאזור הזה יהודים ראשונים. יש כל מיני עדויות או איזשהו לוח אבן שנמצא שעליו נכתב שיהודים עזרו למלך מנה, זה המלך של האזור של אגם אורמיה, במלחמתו נגד אוררטו, מלך ערערת. וזה עוד משנת 700 בערך לפני הספירה. מה הקשר שלך לכל החבר'ה האלה? מה הקשר שלי? הקשר שלי זוג עיניים חומות יפהפיות וחיוך כזה שהכרתי בגיל 20. של בן זוגך, את מתכוונת. כן. כשהכרתי אותו, הגעתי לבית של ההורים שלו בפעם הראשונה, ושמעתי אותם מדברים שפה שלא הכרתי. וזה סקרן אותי, ככה שאלתי אותו, מה הם מדברים שם במטבח? אז הוא אומר לי, מה, ארמית, ברור מאליו. ארמית, ארמית? ארמית כמו שהתלמוד שלנו כתוב, ממש. זה ניב שונה קצת של ארמית מהתלמוד, אבל זה ארמית. ומסתבר שהם חותכים ירקות בארמית ומבשלים... איך אומרים עגבנייה בארמית? אל תשאל אותי. את יודעת קצת? תראה, טיפה אני יכולה פה ושם להבין דברים, אבל אני לא יכולה להגיד שאני דוברת את השפה. זה עוד לא. טוב, אמרנו כמעט דוברת, אבל מבינה? קשה לי, בוא נגיד, קשה למכור אותי לפעמים, אבל בזה זה מסתכם. לדבר בעצמי אני לא ממש מדברת. עכשיו, והעיניים החומות האלה שראית בגיל 20, התאהבת ומאז השתנה כל עולמך, זו הסיבה שבגללה את נכנסת לחקור את הקבוצה הזו? האמת היא שהתחלתי לחקור בעצם בבר מצווה של הבן הבכור שלי, כשרציתי לעשות משהו למשפחה על השורשים. אנחנו מכירים את המנהג הנפסד הזה, שכשהילדים מגיעים לבר מצווה, ההורים עושים להם שורשים. אז מתחילים להתעניין. ההורים מתחילים להתעניין. רציתי להכין משהו. כי אני גם באה ממשפחה כזו שמכינה תמיד כל מיני דברים לכל מיני אירועים. מאיזו משפחה את באה? אבי ואמי אומנים, ציירים, אמא שלי גם כותבת. מהיכן? מירושלים. ומהיכן? מהיכן, אבי חצי סורי וחצי מצרי, ואמא שלי הולנדית. אמא הולנדית, אז זה בתוך רגע אנחנו מגיעים לארם. כן. עכשיו, אורמיה זה ארם בעצם? אורמיה זה קצת צפונה לארם. זה קצת צפונה לארם. והזכרת את בעל העיניים החומות, אני לא יכול שלא לדלג על פרט מרתק בעניין הזה. כאשר את היית בגיל 20-21, את בעצם עזבת את העיר הגדולה לטובת קיבוץ משגב עם. משגב עם, נכון. וקיבוץ משגב עם זה 30 שניות אחרי שהוא קיבל את המכה הגדולה. זה היה בעקבות זה שאז נכנסו מחבלים לבית הילדים שם. זה היה, לצערנו, היום אנחנו שומעים הרבה על כל מיני פיגועים ואירועים, אבל אז היה משהו באמת שמאוד זעזע את כל אני חושבת, את כל אני הייתי חיילת אז, והחלטתי שאני אחרי הצבא מצטרפת לקיבוץ כאות סולידריות. והיו עוד 2 חיילים כמוני, ואחד מהם זה איתן הבעל שלי. שהוא גם הצטרף לקיבוץ בעקבות אותו אירוע. כן, הגענו, מאותה סיבה הגענו עכשיו, אם אנחנו ננסה לזהות את המעגל הקוסמי שמרחף מעל כולנו, אז את מגיעה לאותו קיבוץ, כדי שבסיכומו של עניין תספרי את סיפורה של אורמה. כמה זמן עבדת על הספר? על הספר הזה עבדתי 6 שנים, אבל לא הפסקתי את המחקר. אני המשכתי לצורך כתיבת הספר, ראיינתי משהו כמו 25 איש, בני 80 ומעלה, מהעיר, שניסיתי לאסוף את הסיפורים שלהם,
לשמוע קצת את הסיפור של הקהילה היהודית. ואיך את עושה את זה? הולכת אליהם הביתה, מקליטה, מתעדת. אם יש מסמכים, שזה משהו מאוד מאוד נדיר, מסמכים כתובים בשפה שאת לא... בעברית. בעברית? בעברית. מסמכים ישנים בעברית? מסמכים ישנים, יש לי מסמכים מ-1870, מ-1903 עד 1913, כל מיני קבוצות של מכתבים ומסמכים, כתובים עברית רהוטה, יפהפייה, בכתב רש"י. בכתב רש"י? כן. אוקיי. אז הם כותבים רש"י אחד לשני. כן, הם כתבו רש"י. כן. הם כתבו רש"י. זאת אומרת, כאשר אני כותב לך משהו לעשות דבר כזה וכזה, או איזשהו מכתב, זה בכתב רש"י. היום כבר לא, כן. אבל אז כן. סבתא של בעלי כתבה בכתב רש"י. כל הברכות שהיא הייתה כותבת לילדים לימי הולדת זה בכתב רש"י. כן. ומה הם מספרים לך, הקשישים של ה... תראה, זה התחיל מזה, כל הסיפור התחיל מזה שהדבר היחידי שידעתי פחות או יותר על המשפחה של חמותי היה שהם גרו בעיר קטנה בטורקיה שנקראה גבר, ובא משה למקום והודיע להם שיעזבו מהר את העיר לפני שיקרה להם מה שקרה לאחרים. אבל לא כל כך ידעו להגיד מה קרה לאחרים. כן. ואז אמרתי, טוב, אני אבדוק, אולי אני אמצא משהו שקרה בעיר הזאת פחות או יותר בשנת 1914-15, וכמובן נפלתי על מלחמת העולם הראשונה, כל הסיפור של הג'נוסייד הארמני והאשורי, שהתרחש ממש באזור הזה, שם היה המוקד של ה... והעדים שמדברים איתך, מספרים לך על הטבח בארמנים? מעט מאוד. הרוב זכרו דברים מההורים שלהם, לא כל כך כמובן מעצמם. בכלל, מה שהפתיע אותי היה באמת שהזיכרון היה מאוד סלקטיבי, כי כקהילה שהייתה צריכה לשרוד, הם... העדיפו לשכוח הרבה דברים. אבל כן, אחרי שידעתי עובדות, באתי עם העובדות ושאלתי אותם. ואז זה הקל על הזיכרון. ראיתי למשל ביומנים של מיסיונרים אמריקאים, אירועים מסוימים. ואז באתי עם האירועים ושאלתי אותם, דבר כזה שמעתם? ואז זה הקל עליהם. כן. זאת אומרת, את ממש נכנסת לחקירה מלאה. איך הגעת לאותם מיסיונרים? חיפשתי חומרים גם באינטרנט, קודם באינטרנט. התחלתי עם האינטרנט, שזה הדבר הכי נגיש, כי לא חשבתי שאני אכתוב ספר.